סרטון חדש. היום אני הולך לשחק במשחק הזה, אין לי שם איך קוראים לו, אני אכתוב לכם בתיאור, שכל פעם שאני אעשה אתגר, כל פעם שאני מת, אני מחליף לי נשק הבא. אבל יש בעיה. אם אתה משחק בטלפון במשחק הזה, זה עושה בעיות. אם אתם ראיתם עכשיו את הכיתויים, זה הבעיה. הנה ראיתם? עכשיו זה נהיה עוד יותר קשה. כל פעם שאני מת, אני מחליף כלי נשק, ובוא נראה מה יצא. לא, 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 לא. נייס. לא, לא, לא. יש כאן מישהו. אם אתם רואים בצד, עשיתי 70 קיילים ומתתי 38 פעמים. אז כן, שיחקתי לפני קצת, אבל עדיין. הנה, עכשיו אני מחליף לזה. איפה אתה? בוא נראה אותך. כן, הנה, החלפתי לזה. עם זה אני טוב, אני מודה. זה לי מעולה. עכשיו, בוא נראה, לא, לא, לא. גם עם זה אני טוב. נייס. עכשיו אני יודע שיש... מה זה? אוי, שכחתי להחליף כלי נשק. אני אמות בכוונה. הנה. יש. יאללה, נשים את זה. איפה אתם אנשים? אוי, ירדתי בטעות. טען, למה לא? ואם אתם יודעים, יש נשקים פה למטה, אני לא יכול להחליף אליהם ולשחק איתם. אז זה גם מקשה, כי נגמר לך היריות ואתה באמצע קו קשוח. אין לך מה לעשות, אלא לחכות. וואי, אני כל הזמן נפסל. אוקיי, עם זה אני מטורף. Headshot. דאבל קיל. יאללה. אומייגאד. אני אכסח אותו פה. לא. אל תתעסק איתי, שמעת? שלא יראו אותי, אין לי חיים. יש! אין לי חיים. לא, ראה אותי. איי. טוב, נחליף לזה נשק. לפי דעתי הוא טרוף. לא. בבקשה תראו אותי. איפה זה סרטון? אני שלא יהיה מביך. לא. הופה, נתקע שם. לא מאמין לך. די, הנה החלפתי עכשיו לזה. יש מצב שיש כאן מישהו? לא. אוקיי. בוא נפוצץ את הפצצה הזאת. אני לא רואה אף אחד כרגע. אוי, לא. אני כן רואה כאילו לפי יריות. הרגתי אותו. יאללה, בוא נראה עוד מי אני עוד רגע. ועשיתי לו קיל, נראה לי. לא עשיתי לו קיל, הוא ברח. אמרתי לכם, יש הרבה בעיות בטלפון שמשחקים במשחק הזה, במיוחד בסמסונג. בסוג טלפון שלי אין לי מושג סמסונג הזה, אבל כן, אני יודע שזה סמסונג. אז כן, מי שלא יודע, לא בדיוק קנו לי. דודים שלי הביאו לי מסך למחשב.
הבאתי מקלדת. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם, תכתבו לי בתגובות אם אתם יודעים איך מתקינים פורטנייט במחשב. זה אני יודע, זה לא פורטנייט, אבל עדיין אני רוצה לדעת, כאילו, איך מתקינים? לי זה, אני הצלחתי ללחוץ על כמה כפתורים שמראים שזה הולך להתקין, אבל זה לא בדיוק. אז אם אתם יודעים, תכתבו לי בתגובות, ואני אשמח שתעזרו לי. כי יש כאן מלא אנשים, דאבל קיל. עכשיו עשיתי, אני לא רואה כי יש משהו שמסתיר לי. עשיתי, אם אתם רואים, אז יופי, כאילו, נראה לי עשיתי 83, אני לא כזה רואה, יש משהו שמסתיר לי משהו כמו שאמרתי. אוי לא, רק לא, אני טוב עם כלי נשק הזה, אני לא רוצה להפסיק אותו. בום, בם, בום. לא, הפסדתי אותו. לא נורא. יאללה, יש שם מישהו. גם זה אני די טוב. לא משנה, קראו עם זה. היי. איפה יש כאן אנשים? טוב, אוקיי. נו מה? נכון, אפשר לקפוץ מפה. יאללה, בוא נהרוג אותך. תן 16 דמג'. לא. טוב, בוא נעשה את זה. לא. אוי, לא, עם זה אני לא טוב. אני לא טוב עם זה. שכחתי להטעין. יאללה, הרגתי אותו. לא. יאללה. יש כאן מישהו. אני טוב עם סנייפר בטלפון. במחשב אני גם יכול לשחק בזה, אבל אני פחות, כאילו אני יותר טוב עם סנייפרים, אבל הבנתם, אני עושה אתגר. כאילו, למה לא? אוי לא. זה כואב להפסיד. לא. זה מה זה קשה, רק שתדעו, אני כל שנייה מרגיש שאני חייב להחליף רובי. נטעין אותו. כאילו, אני לא יכול להחליף לזה ולראות איתו. אני יכול לראות רק עם הרובים עם הרובה שמי שהרג אותי יש לו אותו. בום. אוי לא. בום. לא. בום. לא. אם אתם חושבים שאני מנסה בכוונה, זה ממש לא נכון. באמת שאני מנסה, אבל זה יותר מדי קשה לשחק בפלאפון. תאמינו לי, במחשב זה כיף. כאילו, גם לא, זה גם מה זה כיף, וגם אתה משחק חלק בלי תהנו. די. הרגתי.
לא. זה עם כוונת להוסיף לכוון אינטרנט. אין. די, אני שונא אותו. הוא רק עליי. מה זה החבל הזה? זה רק אני או שהיה כאן חבל? טוב. בואו נכסח אותו למרות שהוא לא זז. יש שם עוד מישהו. על מה הוא ירה? כן, זה לא חבל, זה כאילו... אוי, לא, הבלת אותי. אומייגאד. לא. יאללה. בואו נשחק רציני. עכשיו נשחק רציני. מה ברוסי? מה ברוסי? שאני זה הברוסי. אבל... עדיין בואו נכסח... מה זה? כן, זה מאוד קשה לשחק עם הטלפון ככה במשחק הזה. די, לא, לא. הרגתי. בום. פעם. לא, איפה אתה? שיט. יאללה. מי הרג אותי? לא. הנה. אני הולך לשם. נו די. הרגתי אותו נראה לי. לא, זה ממש קשה. אני יודע שאני אומר את זה אלף פעם, כי זה באמת נכון. לא. יש שם מישהו לא דמיינתי בכלל. לא. מה הוא עושה? די. הרגתי. אני הולך להרוג אותו נראה לי. כן, דאבל קיל. טריפל קיל. בוא נראה אם אני אצליח לעשות 4 קילים ברצף. כן, בוא נראה עם 5. לא. אלא עוד דקה לסרטון חברים, מצטער. לא מאמין לך. אלא הרגתי. לא. יאללה 30 שניות. עשיתי 100 קילים בדיוק. אמרתי לכם משהו שמסתיר, אני לא כזה הולך להזיז אותו גם. נראה לי גם אתם רואים אותו. לא. 13 שניות, 12, 10 שניות. אני כרגע מקום ראשון. ו3, 2, 1, בום.
ויקטורי, בוא נראה, באמת הייתי מקום ראשון? בוא נראה, נו. בוא נראה, כן. מקום ראשון. אז זה היה הסרטון שלנו להיום. אם אתם רוצים עוד סרטון חדש, תרשמו לערוץ ותשימו סאב. אז ביי.